בתפיסה שלנו, באימון בחדר כושר, צריך לתת מהמשבצת שאנחנו חושבים על האימון חדר כושר, אימון מכונות, אימון בסדר רגיל, וצריך לתת מהמשבצת, כן? האימון הכל צריך להיות גן שעשועים בצורה כזאת או אחרת. איזשהו משהו שחוויה. ואם זה לא חוויה, אתה מתחיל לעשות בכוח של פה, תקים. אני רואה אימון ילדים בחדר כושר, אני רואה הרבה. בואו הנה, בבקשה, תקים את הקולי העליון, בואו תעשה 10 חזרות, תרגיל הבא זה טיפת ברכיים, בואו תעשה ככה, ממשיכים איתו, פעם, פעמיים, ואגיד לך שלום, היה נעים מאוד, תפתח לי במייל אולי איזה תזכורת, וזהו. להמשיך. אני מדבר על הילדים עד 12, גיל ההתבגרות זה כבר אחר. תפיסה שלי כבר שונה, מודעות גופנית, היפרטרופיה אולי וכולי, זה כבר ראייה שונה. ולפני זה, אני צריך לעשות מהחדר כושר משהו אחר. המשהו אחר הזה צריך להתמקד בכמה דברים, תכף אני אציין אותם. לגבי ככה איזה כמה מילות הקדמה, ושנעשה גם תרגול קצת ביחד, זה נושא של ילדים על פי חוק בישראל מגיל 6 יכולים להתאמן בחדר כושר, בפועל זה כמעט ולא קורה. המכשירים לא מותאמים, המדריכים לא תמיד ייתן את ההכשרה המתאימה. זה שהוא עשה את זה בקורס, זה עדיין לא אומר שיודע איך לעבוד עם זה בילדים. ילדים צריך לתרגל את זה ממש בצורה פרקטית ולעבור על כל מיני דברים. הנושא של מסת שריר בכלל היפרטרופיה לא רלוונטי. ילד בלי טסטוסטרון, הסיכוי שעולה מסת שריר אפסי. אז ילד בן 9 או 10 שעושה עכשיו תרגילי התנגדות, אני לא מצפה עכשיו שנעלה במסת שריר, ולכן לא יודע המדד שלי אם הוא יתקדם או לא. כן כוח, כן טונוס, כן BMI יותר גבוה, כן מודעות, הכל בסדר. המסת שריר כמובן, אני אסתכל עליה בהמשך, אבל זה לא האישי. וכך בנים בני 14-15, מדברו איתך אחרת. אני אתן לעלות, אתן לי זה, ורוצה כבר להיראות שונה עם הילדים, זה יהיה תפיסה שונה. מה שחשוב מאוד, דיברתי על זה בחלק הראשון, לצמצם הפסקות. אני לא רוצה הפסקות באימון, כמה שפחות הפסקות. תן להם טירונות רובעי 7 פלוס. לאו דווקא רובעי 7 בדופק גבוה, אני אומר רובעי 7 כל הזמן בתנועה. כל הזמן בתנועה. טטטם, מפה לשם. ולפולי, אני אמרתי לו אחר כך, בוא תעשה משימה, יש עצם משימה על החלק האירום, אני בונה לו מראש, זה 10 משימות, 20 משימות, ואנחנו רצים על המשימות האלה. קשה לו, זה בהליכה, אבל הכל בתנועה. מה היתרון של זה? דבר ראשון, מטאבוליזם גבוה יותר, דופק יעלה, אני משפר את המערכת האירובית, תוך כדי גם, זה במערכת האירובית, בעצם זה מין אימון פאטק יכול להיות, דופק עולה, דופק יורד, כל הזמן אני משחק עם הדופק. דבר שני, הבעיה הכי גדולה שלי זה ליצור לו חוויה. חבלה, עשית אימון בכלל, האימון עכשיו זה לא רלוונטי, האימון אחרי זה יקבל יותר משמעות. בהתחלה, בוא נחבר אותו אלינו, קודם כל שהם האימון זה משהו נחמד שעושה, אז הם צריכים ריבוי משימות, ואם זה ADHD, אתה בכלל בצרות, מה שנקרא. עוד יותר גירויים, עוד יותר דברים בשביל שהילד ירגיש יותר נעים לו באימון עצמו. אגב, גם לילדים אקסטרוברטים, מוחצנים, גם צריכים הרבה גירויים. גם צריכים הרבה גירויים, ולכן חשוב מאוד הנושא של חדר הכושר יותר הפעלה בחדר הכושר עצמו, זה מאוד מאוד חשוב. אז אני עושה משפטי תנועה כאלה ואחרים, ואני יכול לקחת אותם את המסילה, רבע שעה למסילה. אבל זה לא רבע שעה הולך על המסילה או רץ, תדעי שילך הליכה מהירה. תוך כדי זה משימות, משימות, לחיץ הכתפיים אולי, אני אמשוך אותו עם גומיה מאחורה על המסילה. אני אתן לו תוך כדי הליכה למסילה, סור לי כדור, הליכה איטית, אני לא אתן לו כמו של בנים סובכים, הליכה איטית, סור לי כדור תוך כדי, אפרופו העניין. זאת אומרת, בזמן שהוא הולך? בזמן שהוא הולך. זה מסובך? הוא כבר מתרגל, תן לו ללכת, תן לו להרגיש, תן לו משימות, תן לו, כן, תן לו משימות, הליכה איטית, אבל אני רוצה כבר לשלב אותו. על ההליכות? על המסילה, על המסילה עצמה, על הסטפר, על שזה לא יהיה. עכשיו כל ילד בפני עצמו, אומרים קורדינציה נמוכה, לא יתן לו כלום, עשית לו דברים בטוחים. אוקיי, אבל כשאתה לא יודע למסטילה, אתה ברכיבה על האופניים. רכיבה על האופניים, כל האימון יכול ברכיבה על האופניים. רכיבה על האופניים, הוא רוכב, הידיים שלו חופשיות, נכון? מסירות, אולי עם גומיה, למשוך אותו לכל מיני כיוונים, למשוך אותו קצת אחורה, גם הוא מתנגד לי, עבודה סטטית של הבטן או הגב, תלוי לאיפה אני מושך אותו. גם בסדר, אבל משימות במכשיר עצמו יכולות להיות בהחלט. אז אני יכול לקחת שני מכשירים, ועל שני מכשירים את כל האימון לעשות. עכשיו זה מבחינה אדמיניסטרטיבית, זה גם, תחשבו גם בהיבט האדמיניסטרטיבי, אתה בא לחדר כושר, המכשירים פוסים בחלק מהמקרים. אז לפעמים אולי כן טוב לקחת איזה מכשיר שניים ועליהם להתלבש. למה כל המכשירים חלק לא פוסים, אתה הולך לעבוד עם הילד באימון אישי, איך תעבוד איתו עכשיו בשמונה תחנות, זה תפוס, ההוא תפוס, זה... צריך למצוא איזה משהו יצירתי כזה, שאני יכול לעבוד עם הילד, בייחוד בשעות היותר עמוסות, אוקיי?
דבר נוסף, אני חושב שחזרות, אז דיברתי בין 10 ל-15 חזרות בממוצע, 10-15 חזרות בממוצע, ואחר כך כמובן אפשר גם להגיע ל-8, אבל 10-15 חזרות בממוצע זה בסדר גמור. כשילד כבר משתפר, אפשר גם לעשות עומסים יותר גבוהים. הצלחה, חייבים להצליח. כשהילד יצליח במה שהוא עושה, במשימות, אני לא יודע, הילדים שהוא קוראים להגידים מדי. אוקיי, או שהוא נופל בהם, הוא לא מצליח, הם ילדים שלא מצליחים, הוא יודע שהוא לא מצליח. הוא יודע שהוא עושה את זה גרוע. או הילד לידו עושה את זה מעולה, והוא כזה אחריו מפגר בתנועות, הם מרגישים את זה מהר מאוד. הם יודעים. עדיף שזה לא יקרה. משימות יותר פשוטות, יותר בסיסיות. הילד הטוב, נניח איזה קבוצה אטרוגנית, עושה שקירות תמיכה, נניח רגיל, השני יעשה את זה עם ברכה על הרצפה, ושניהם עושים שקירות תמיכה. אחד עושה את זה, באותה ילדה בעוד משקל, עושה שקירות תמיכה על משהו מוגבר, והשנייה עושה את זה על הרצפה. או אולי אחת רצינית מאוד, יותר טובה, עושה את זה ברגליים למעלה, אני יודע, גם יכול להיות. ספורטאית כזה, עושה את זה, אם זה אטרוגני, זה יותר קשה לעבוד כמובן, גם צריכים משימות אחרות שונות, אבל לא לעשות איזשהו מין תוויות כאלה, הוא מודד משקל, ואז הם ישר כבר לא רוצים להגיע לאימון בכלל, כי הם מרגישים שם לא טובים. מה זה מסתיר לי ילדים, עקבו ילדים, לפעמים דעם רע, שלא נדע, שמחניים, מכירים מחניים? אם יש ילד שמן במחניים, הוא מזכה שם. מזכה, הוא מקבל את החימומים הכי גדולים שם. גם שאלה איזה מחניים, איזה סוג של מחניים, גדול קטן, דברים כאלה שזה בא לידי ביטוי, עודף המשקל, עליו, עושים עליו עליהם. כל הנקודות יעשו עליו. אז גם בבחירה, תחשבו מה זה, אתה רואה את הבחירות שבוחרים כאילו קבוצות, הוא תמיד אחרון, תמיד בסוף בוחרים אותו. אז לכן, אצלכם צריך להפך, כמה שאפשר פחות שיהיה את הדברים האלה, כמה שאפשר למקסם לו את האימון עצמו. אימונים קצרים, דיברנו על זה קודם, גם פה אימון, זה מה ש-20 דקות, אתה רוצה להוסיף, תן לי אולי בחלק האירובי, תוסיף לו לזה משהו. בפארק שירכב על האופניים, הלוך חזור לאיזשהו משהו, לאיזו תחנה, הלוך חזור. לא, תן לי איזשהו משימה, אוקיי? אם אתה עושה את זה בפארק, יש לך איזשהו מגרש כדורסל או כדורגל, אתה יכול לשלב גם מיני משהו. יותר קל למשוך את האימון, לעשות אותו יותר ארוך קצת. אבל אם זה בחדר כושר, ואם זה הכושר בהארדקור, יותר קשה. כן, נותנים להשתעמם, ולא בא להם, ולא זה, ולכן הנושא הזה של החוויה באימון הוא מאוד מאוד חשוב. איך נראה האימון בגדול? תביאו שלושה חלקים באופן כללי, איזה חימום קצר, תביאו כדורגל בתוך החדר כושר, כדור ספוג, זה משהו, זה סטנגה, כזאת את הסטנגה, סטנגה, אתה והוא באיזשהו מקום קטן, שתחמת לו. באזור של המזרונים, לקח אותו לסטודיו אולי, נניח באמצע היום פנוי, אחרי זה תוציא אותו חזרה. ואחרי זה, אחרי החימום, קצת תנועתיות וקדימה. עובדים, עושים את האימון, מה שזה לא יהיה, חדר כושר. ואז מה יכול להיות? סופר סט כזה, שתי תחנות, סופר סירקט שעושים אחד אירובי, אחד אירובי, תחנה, זה מעולה. כן, זה לא חמר, אבל נניח ארבע תחנות כוח, ארבע תחנות אירוביות, אחד, חצי דקה זה, דקה זה, דקה אירובי, חצי דקה כוח. בסדר, ואז ככה נראה אימון, כל הזמן נראה אימון, קשה לו, זה בהליכה. תבין, אם קשה לו, אני רוצה את האימון, מה שנקרא, לא בהפסקות, תעזוב את ההפסקות לחלוטין. ההפסקה יש לה תוכן מסוים. אין לך תוכן, תעשה מתיחות בהפסקה. גם טוב, מתיחות תוך כדי האימון. ללונגרן המבוגרים, לא הייתי ממליץ על זה, למתיחות תוך כדי האימון כוח, אבל לילדים אין שום בעיה, אני רוצה כמה שיותר תנועתיות, כמה שיותר עושר תנועתי, עושר מעין. אוקיי, זה מאוד מאוד חשוב. אם זה ילדים עם הפרעות קשב וריכוז, דופק גבוה, אימון בדופק גבוה, אימון יותר איכותי. אוקיי, אפרופו להשפיע על הפרשת חומרים במוח, ודופמין, ואנדורפינים וכל הדברים האלה, צריך רמה גבוהה יחסית של אימון, ולא האימונים הקלים. זה אין פה לעבוד. ואתם תראו דברים מדהימים, שהוא מגיע עם נניח, זה לא קורה תמיד, אם היה לעשות אימון כזה לפני בית ספר, או אימון כזה לפני מבחנים, אתה מסתיק תוצאות מול. מחקר שעשו ב... קדים יותר. לא, הם מצליחים יותר. מצליחים יותר. אבל במחקר שעשו באילינוי, אתה לא זוכר את המדינה, והקבוצה שעשו באילינוי, במחקר מאוד מפורסם, שעשו באחד התיכוניים שם, בני נוער, 14-15, עם הפרעות קשב, בעיות התנהגות, מה לא? עשו אימונים ברמה מאוד גבוהה, של 50 דקות, אינטרוולים, טטטם, אימונים אמריקאים כאלה. זה אוקיי, כמו שצריך, אבל העבודה, הם היו מגיעים ללימודים, הילדים, משהו.
פחות הפרעות, פחות הפרעות למורים, 20% במדעים ובשפות, לימודי מדעים ובשפות, 20% הציון היה גבוה יותר. אחרי מחקר שניים שעשו כבר וראו שזה באמת הולך, כל המערכת לימודים השתנתה בהתאם. האימונים האלה ברמה גבוהה שיפצו אותם במערכת לפני הלימודים מדעיים. אוקיי? בתפיסה, כי ראו שזה הולך, בתוצאות עד היום. אוקיי? בתפיסה צריך לעשות את זה. איפה חשש תמיד, נכון? שכאילו זה הפוך על הפוך, כאילו לא אומר מה, הוא יעשה אימון כזה, יגיע למבחן גמור, לא מרוכז, כאילו זה לא מסתדר לך בחשיבה, זה בדיוק מה שצריכים. הם צריכים את הגירוי הגבוה הזה בשביל לבוא יותר מפוקסים, יותר מרוכזים ופחות זזתיים, זזתיים כמו שהם נמצאים בכלל. עבודה של שיפור טכניקה, בכלל עבודה עם טכניקה מאוד חשובה. לא מעלים משקלים כשהטכניקה טובה. מצידי שיבוא למקל מטאטא ותרגילים שונים ורק אחרי זה נעלה משקלים. קודם כל, עבודה של טכניקה. תעשה סקווט כמו שצריך, עושה מכרעים, מכרעים כמו שצריך. כדי שעושה את זה נכון, אחר כך תמשיך איתו למשקלים. אגב, הרבה פציעות בחדר כושר. טכניקה גרועה, מה המשקל גורם לזה? לא המשקל. הטכניקה גרועה, פלוס משקל גבוה, זה אמרנו את העניין. אוקיי? זה שכן אנשים טכניקה גרועה ולא נפצעים, זה קו יחידי סגולה כאלה. יש, אבל ברמת העיקרון, הטכניקה לא טובה, ואתה מכיל את העומס יסף כל הזמן, להוסיף ולהוסיף ולהוסיף, והטכניקה בבסיס לא טובה, מה אתה מצפה שיקרה? אוקיי? וכמה בחדר כושר מתאמנים נכון? אין הרבה, אבל הבסיס התנועתי הוא מאוד חשוב שיהיה גם מגיל צעיר, מאוד חשוב שיהיה מגיל צעיר, זה מאוד מאוד נכון. הנושא של עקרונות אימון, הנושא של עומס יסף, להעלות עומס יסף על בסיס קבוע, כל הזמן, לאו דווקא משקל. אוקיי, עומס יסף יכול להיות שאני עכשיו באותו משקל, עשיתי עכשיו שתי ברכיים, עשיתי 10 חזרות עם 4 פלטות, במקום לעלות שם ל-5 פלטות, באים ההבדלים בפלטה גדולים מדי במכשירים, הבדלים גדולים מדי, אני אעשה במקום 10 חזרות, אני אעשה 12 חזרות, על אותו משקל נתון. כלומר, העומס יסף יופיע במספר חזרות רק יותר. לאו דווקא משקלים כל הזמן, אני עושה נפח גדול יותר של אימון, זה מעולה. או מנוחה קצרה. מנוחה קצרה, אני משחק מהמעבר, לא דווקא כל הזמן לעלות. לפעמים זה קשה, כמה פלטות, הם כבר רעים לבד כבר איזה 6 קילו פלטה, ילדים זה 10. בעיה. לא תמיד יש את המרווח, גם האדם יש לו את המרווחים, וכל ה... או שיש רק נניח זוג אחד למשקל מסוים, הוא תמיד תפריע. מכיר את זה שנניח משקולות כאלה מאוד פופולריות, 10 קילו, 12, יש רק זוג אחד בבעיה. אז צריך למצוא דרך אחרת אולי, באותו משקל נמוך יותר, בוא תוסיף מספר חזרות, או זה משהו אחר להקשות עליו, וזה יהיה מבחינתי העומס יסף לצורך הדבר הזה, אוקיי? גיוון, מה שאפשר לקראת גיוון, אפרופו עקרונות אימון, 3 אימונים שונים, אותו ילד בין, לא יודע, עכשיו 8, 10, 12, 3 אימונים שונים, כל פעם הוא בא לאימון אחר. אני מלכתחילה קובע לו את 3 אימונים האלה. האימון הזה זה סופר סירקל, האימון הבא זה משחקים, בלבד משחקים, משחקים עם אלמנט של כוח, זה האימון הבא. אימון שלישי, כוח ומתיחות בזוגות. אני לא כוח מתיחות בזוגות. 3 אימונים, כולם התנגדו, זה אירובי ביחד. אבל 3 שונים, וחוזר חלילה. ראשון ורדי, לדוגמה האימונים, אני עושה את A ו-B, בפעם הבאה אני עושה כבר את C ו-A, בשבוע אחרי זה וחוזר חלילה. מעולה, למה? למה זה טוב? כי הוא כל פעם בא, וואי, מה עושים היום? זה חדש לו. כך ככה 4 אימונים, מה זה משנה? אבל כל פעם יש לו איזה אימון אחר קצת, שונה קצת. אפילו עם אותם קבוצת שרירים, אתה משנה לו את הסדר של האימונים, והילדים מאוד אוהבים את זה. הם אומרים, אל תכנס על השגרה הזאת, עוד פעם אתה מכשיר אותה, עכשיו חודש על הפולי הזה, או חודש על המסילה, לא, יהיה לך קשה מאוד להחזיק אותה, את הילדים. זה גם לא נכון, בראייה שלנו. דבר שחשוב עם ההורים להיות בקשר, וגם, ואם יש כמובן, יש מקצוע שיכולים להיות בקשר, או רופא מטפל, או דרך ההורים אפילו, לא תהיה אתם צריכים אישית, ויש איזה בעיה מסוימת שצריך לעבוד עליה. אוקיי, אני מגיע ילדים בעוד במשקל, פחות 3 אחרי שעולים לי בראש, כולם עם פחד גבהים. כולם עם פחד גבהים, על המדרגה הם פחדים לנו. טיולים שנתיים בבית ספר, לא, אין, נסתרת, נדבוקים לכיסא של האוטובוס ויוצאים, רק יודעים שיש איזושהי עלייה, איזשהו משהו כזה של גובה. קלאסטי לאימון, וגם שעשועים על זה, תטפל בזה. כן, בדיוק, תטפל בזה. בסדר? אז דוגמה טיפול, ילד אחד שהיה לי בעוד במשקל, בין 13, 90 קילו, בין 13, אימונים ראשונים שעשיתי, לא יודעת מה לעשות איתו, כי ראיתי שהוא בא באנטי, הוא לא בא לעבוד, הוא בא באנטי, הוא בא כאילו, מכירים את זה בין לגיטימיים.
למה לא הילך? למה מצא לי סיפורים? למה לא? הכל למה לא? באמת שבא לי כבר מלכתחילה, כבר לא התחשקתי לעשות איתו כלום, אבל אמרתי בוא נתחיל בראש אחר איתו, נעשה משהו יצירתי אחר. אמרתי בוא נעשה משימה, כי אם אתה עומד בעיניי שאני מצליח, זה איזשהו פרט נחשוב עליו יחד, אם אמא שלך נחשוב מה אנחנו נוכל את הפרט. והמשימה הייתה, משום מה זה הלך לו, אתה הולך על המחשיב, סך הכל, מה שבא לי באותו רגע, זה לא חשבתי זה בכלל על המשימה הזאת. היה משאיר, אתה עולה על המחשיבים ודלג מעליהם, מי מכשיר, כל החוגיה, כל זה, כל זה, כל זה, היה עולה כל הרצפה, כן? היה מאוד קל, כי המחשיבים די היו קרובים, המשימה מאוד פשוטה, אבל הוא הצליח, ופתאום, היה מדבר איתי אחרת. מה, זה היה מאוד קל, זה היה מאוד, זה בדיוק מה שאתם לשמוע, שהצליח, ואני כבר הצלחתי יותר לתת לו אימון, פתאום נעשה פחות נגטיבי. ועשינו את זה עוד פעם, אחר כך הוא קיבל פרס, לצערי, זה היה, זה מגנום כזה גדול. אבל מה לעשות, הוא הצלחתי למה שהוא רוצה, חיים על שם הזה, גרר אותו למגנום הזה, אבל צריך לעמוד בהבטחות, זה לא, אין ברירה, צריך לעמוד בהבטחות, אז זה כלומר, הלך חיים הוא. כן, הלך? שבועיים הלך, לא שבועיים. כי הוא לא הצלחת כמו שאתה גדול, יש לי אימון משקולות, גם הוא היה 20, 150 שנות, אפילו לא, רק העטיפה של המגנום, רק העטיפה. כן, אז רק שתבינו כמה זה בעייתי, על איזה פרס תחתת לו. אחר מה שבחר, פחות, משהו אחד עברנו בשלום, תשאיות את הראשים הראשונים, את הפעם הראשונה. אגב, לא עשינו כלום פותם, זה סתם. בזבוז זמן יחסי, מבחינה גופנית, זה לא בדיוק. מבחינתי הייתי עושה את המנטו אחרת, אבל ראיתי שצריך קודם כל הפשרה, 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 בואו נעשה דברים קצת להפשיר אותו, כן? ויכול שזה יהיה לכם גם כן. הוא כבר בא לכם אחרי שלושה אימונים אישיים, או שלושה מדריכים הוא עבר, ועכשיו הוא אומר, אתם הרביעים ברשימה. אוקיי, אז צריך לראות איך אתה לא עוד פעם עושה את זה, את הטעויות של האחרים. כן, ולראות שאתם מגיעים אליו מהבחינה הזאת. אז מה צריך לימון ילדים בחדר כושר? בטח אביזרי עזר, לא צריך הרבה, זה כדור ספוג שניים, אולי חבל, איזה משהו כזה, ואני מפעיל אותו על המכשיר עצמו. מפעיל על המכשיר עצמו. שני מכשירים, כל היום הוא שני מכשירים. שלושה ארבעה מכשירים, שניים מניח משקל גוף, וזה סקווטים, לא יודע, דברים כאלה, עוד שניים על המכשירים, ואני עושה לו שם את ההפעלות. גם אפשר. יכול להיות שאני בתוך זה, חלק מהתחנות, זה שלושה ארבעה תרגילים משקל גוף, שאני, בדיחה, עם בן סוג לאימון, עם המדריך עצמו, שכיבות תמיכה אני עוזר לו. אוקיי? שכיבות תמיכה אני עוזר לו. אני עושה סקווטים אני עוזר לו. אני חושב סקווט, משקל גוף זה קשה. ילד בעודף משקל סוחב עליו משקולת כל הזמן, נכון? חבר עליו איזה 15-20 קילו, הוא הולך עם משקולת קבועה. זה קשה מאוד לעשות תרגילי משקל גוף. לנו זה קל, אנחנו מאומנים, לאנשים בעודף משקל לא פשוט. עוד נקודה חשובה, זה מגע כל הזמן, אם אפשר, מגע. מגע, לא יכול להיות מגע ממש כזה, מגע שאני נוגע ממש. זה נכון מגע כדרך אגב כזה, אוקיי? בואו, אין לכם מושג מה הדבר הזה עושה. המגע הזה, הקטנה. בואו, בבקשה. לא עכשיו אני עומד פה, בוא למכשיר הזה, ברור אתם, זה הבדל עצום. הילדים האלה בעודף משקל שצריכים מגע, לפעמים ההורים לא נוגעים בהם, לפעמים הם מנובים לגמרי, בכיתה, בבית ספר, בזה, צריכים מגע. אוקיי? אז מגע זה יכול כדרך אגב, או מגע יפוס את היד, בוא למכשיר הזה, זה עושה עבודה מדהימה, מדהימה. בייחוד עם הילדים האלה שחסר איתם, אולי לא סתם משמנים, אולי זה משהו שבא מהבית, שאין את הקשר הזה, או אין משהו. בסדר? שאף אחד לא ממש מקשיב או לא נוגע בהם, הדברים של מגע בדרך אגב, מעולה, אנחנו נכון גם למבוגרים, או לילדים במיוחד, איזשהו אלמנט כזה. דוגמה אישית בטח, ואם אפשר לעשות בעצמכם את המשימה. משימה, פעמים, בוא תעשה את זה, תעשה איתו ביחד, פחות הפעם הראשונה, ואחרי זה שיעשה לבד, יעשה את זה לבד. אתה יכול למכשיר עצמו לעשות את... אני אתן לכם דוגמה למשימות, תכף נעשה את זה בשלשות או ברביעיות, עשו את הדוגמה הזאת למשימות. אתם תתחלקו עוד מעט לשלשות או מקסימום ארבע, ארבעה אנשים בקבוצה, ולעשות על מכשיר או שניים, איזושהי דוגמה של אימון כזה. עשר משימות על המכשיר או שניים, לא משנה מה. עשר משימות. גופניות, כאלה וחברה. זה הלך מהר, עושה את זה מהר. אז זו דוגמה, לחיצת רגליים, זה מכשיר די משעמם, נכון? זה טוב להיפרטרופיה, לכוח פנטסטי. הילד אשר התחיל לעשות פה איזה ארבע סטים של לחיצת רגליים, אוקיי? אבל אני רוצה מלחיצת רגליים לעשות משהו קצת שונה. זה דוגמה, מלחיצת רגליים הזאת, פעם אחת זה לחיצה רגילה, פעם שנייה זה אסימטרי, רגל אחת למטה, רגל אחת למעלה, פעם שלישית אולי זה צורות שונות סומוס פה, פעם רביעית אני לוחץ, הפיומטרי, לוחץ, דוחף את המשטח ומנתק את הרגליים, ואומר, אני דוחף
ומנתק את הרגליים. נוחת ומנתק את הרגליים כל הזמן, כאילו כל פעם הרגליים באוויר. אפרופו שיפור של פרופרוספציה וחיישנים שנמצאים במפרקים, אני משפר ככה מעולה. כל נושא של ניתוק הרגליים במכונה הזאת של לחיצת רגליים. פעם נוספת, חמישית, זה פיתות מתחת לקחות הרגליים, פיתות, לחיצת רגליים עם פיתות, סתם במשטח או פיתות, שאני כל הזמן בחוסר יציבות. יש לך כבר איזה שש צורות עבודה, אוקיי? ופעם נוספת, עשה שמונה חזרות באיזושהי צורה, חמש בספירות, או חמש העברות של כדור כוח מצד לצד. אז כבר מה, לחיצת רגליים הזאת, כבר אני עושה ממנו משהו יותר טעים, יותר נגיש, יותר שאני, הלאה, פה, יש פה עוד כיווני חשיבה לעשות. כן, זה מה שאני רוצה שתעשו פה, קחו איזה מכשיר, שניים, שלושה, ואיך אני עושה מהם משהו אחר. בסדר? הייתי באיזשהו מועדון לפני איזה חודש, ואני רץ על המסילה, ובמסילה לידי, אימון אישי, אחד המאמנים האישיים החזקים שם באותו מועדון, אחת באולף משקל, הולכת על המסילה בשיפוע שלוש או ארבע, קצב איתי, מאוד קצב איתי, בואו נמחזיק אותה עם הגומייה, אחורה. משך אותה עם הגומייה, יוצא לה איתנו גומייה בעומס גבוה, אמר לי, אדומה אני חושב, לא יודע, זה עומס ככה גבוה, ועם הגומייה, אני מסתכל עליה, היא בשיגעון, היא בהיבט החיובי שלה, היא משהו. למה? היא מרגישה פתאום, כאילו עכשיו אני נמצאת ברובה ישר בצבא. גומייה, אור מחזיק, נותן לה משימות תוך כדי, והכל בהליכה איטית, אין פעניין שבטיחותי. לאט לאט, אני הייתי שם 20 דקות ואני לא התעסקת עם הגומייה. 20 דקות. שיפוע, מכירים את הטרקינג הזה, תעשי קצת עלייה, תעשי קצת ירידה, תעשי קצת פה, תביא לריצה קלה, ואז הוא משחרר. 20 דקות אירובי, והוא כל פעם מנחה אותה בגומייה קשורה עליה. לא צריך להחזיק אותה, עדיין שאתה חופשיות, עדיין פה במודל. אבל אני ראיתי את החוויה של האימון, אז זאת הכושר האירובי שהשתפר, היא הייתה הליכה, אבל העומס מאוד גבוה, אתה מחזיק אותה. אבל נעשה לה משהו בעת הפסיכולוגי, שמסוגלות, עם עודף משקל שאני לא זוכר, לא יודע כמה, אבל יש לה עודף משקל, פתאום, וואלה, פה כמו כל הזה, כמו כל החטובות והצעירות שנמצאות פה, גומייה ועומס גבוה, זה עושה משהו, אפרופו יריב שיצליחו במשימות, גם פה בחדר כושר, חשוב מאוד, הדברים המעניינים שעושים, אוקיי? יש פה פן פסיכולוגי, מאוד מאוד חשוב, מה? גיוון, כן, כן. לא, אבל הפן הפסיכולוגי חשוב, שאתה מצליח לעשות. כמו הילד אמר שמאזם, שהלך פה למכשירים ככה, אבל הוא מפרס מגנום הזה, הוא מצליח. מצליח זה כבר משהו, אתה התקדמת כבר. הם באים ישר באנדרדוג כבר, זה אני לא יכול, זה אני לא מצליח, זה אני מפחד לעלות, זה אני לא ייפול בסוף, למה הוא כבר מאמין בזה שהוא ייפול, וזה ככה זה הולך. אתה מאמין שיקרה זה יקרה, כי אתה כבר יוצא לך את ה... עכשיו יוצא את זה. וכן, זה ממש ככה, לכן צריך, הביטחון העצמי הזה הוא מס. אוקיי? אז זה מאוד מאוד חשוב. עוד דבר שאנחנו מתחילים, זה לזהות לכל אחד עוד פעם ברגע המקצועי שלו מה חלש אצל הילד. אתה רואה, עמידה על רגל אחת, תחזיק 10 שניות ולא מסוגל. אתה רואה, לאנג'ים נופל. לא חסר, הרבה פעמים יש קורדינציה לכולם. לאנג'ים הוא נופל. אתה אומר לו, שם עכשיו על הכדור כוח, על הפיטבול, ובוא נמסור עם ידיים מעבר לראש, לא מסוגל. לא בגלל שזה קשה לו בידיים, ציבור, לא יכול לשבת על הפיטבול. נעשה שכיבת תמיכה על פיטבול, רק ידיים, מכירים את זה? להחזיק עם הידיים, להחזיק 10 שניות ככה, לא מסוגל גם. כל מיני יכולות שלנו נראים טריוויאליים, טריוויאליות, והם קשה יותר, זה דברים שצריך לעבוד עליהם. אוקיי? זה מאוד מאוד חשוב. מה זה מזכיר לי? אני לקחתי פעם במבוגר עם עודף משקל שהיה לי באיזושהי פרויקט וזה ואמרתי לו, הלאה יש לי פה ביקורת של המכשירים, זה לוקח כמה דקות מסיימים, ועוד רמשה מסיימים אז אני אוכל משהו כמה שיקר אוקיי, אז בסדר ואז אמרתי לו, לאותו אחד ששקל שני 160, אחר כך ירד ל-130 ונשאר עד היום ב-130 קילו, פחות זה הגענו שם למשקל החדש שלו ב-130 כבר איזה כמה שנים טובות בוא נעשה כמה משימות פשוטות, בוא נראה מה אני צריך לקחת, למה אתה צריך לעשות יותר. קום בשכיבה לעמידה, תקום מכיסא לעמידה, תעשה לאנג' דינמי, בוא נגיד משקל, רק כמשקל גוף כמובן. 4-5 משימות כאלה ואתה כבר יש לך אימון שלם מה לעשות איתו. הכל קטסטרופה, הכל גבוה. אוקיי? והכיסא הוא גם עם הידיים ככה לפנים, לא חצי מהידיים, לא יכול לקום לבד מהכיסא. לאנג' נפל 3 פעמים בלאנג'ים. בשכיבה, מכירים אותם לכם כמה מהצד, הכל עם פיצוי, יש לך כבר עם מה לעבור, גם הילדים לא האלה, תן להם איזה כמה משימות בסיסיות, פה סקווט, פה לאנג', פה איזה שכיבות תמיכה רגילות על איזה שהוא, אתה תראה לבד. וזה עוד חולשות ולעבור. כן, כן, אתה מאוד, אתה יודע, בסיס, כמה כמות בסיסיות, כבר תראה לבד איפה הבעיה, אתה יודע. השירי קור שלו אולי, אתה יודע, לא בכיוון בכלל, סביר להניח, אבל יש לך איזה כיוון לעבוד עליו. עוד משהו אחד, ובזה אני מסיים.
נושא של, אם זה, איפה הבעיה הגדולה עם הילדים? וההטרוגניות. ילדים גודל משקל, ילדים לא גודל משקל. אוקיי? אז צריך לראות איך אני מוצא ולא פוגע בילדים גודל משקל. אלה ביודל בתוכן להשתעמם ולעזוב, ואלה בעודף משקל, צריך שמצליחים במסגימות. נשאר לעזוב. בדיוק, זה הבעיה. יש לך כאלה טובים, שהם באמת בסדר, וכאלה שהם חלשים, איך אני מוצא את ה... עמק השווה, אמנות, למצוא את העמק השווה. איך אני מצליח לתת את העמק השווה, אני תפגיש... כן, לא, משימות אולי, שאחד עושה ככה ואחד עושה ככה, אבל עושים אותה משימה, אבל אחד עושה ככה, אחד עושה ככה. מה שמעניין, אגב, בואו למשקל, בואו ילדים, שזה באמת עולם מעניין, זה שאחרי שהם יורדים במשקל, בהרבה מאוד מקרים, לא רוצים לעזור. הוא ירד את המשקל, הוא כבר יודע מה לעשות אפילו. הוא רוצה להמשיך. לא בא לו לפני של חודשיים, במסגרת הקורס שאנחנו עושים פה, יש לנו יום שלם בבית חולים מאיר. אני בא לשם, יש לנו קבוצות כאלה של 25 ילדים, אני רואה שם שלושה ילדים, ארבעה אפילו רדים, רדים אבל. ובספורטאים, אני רואה לכם זזים, צריך לקרוא ספורט. מה? רמה עוד? כאילו טובה, לא יגיד ספורטאים, רמה טובה. אני שואל את הפרופסור, לא נהנה, תגיד לי, מה הולך פה? קבוצה לירידה במשקל, מה השלושה האלה עושים פה? מה מסתדר? הם היו אוביסיטים גדולים מאוד. ירדו במשקל, משלמים שם כסף, עולה לא מעט כסף, ועדיין הם רוצים להישאר בקבוצה. הם מרגישים שם טוב, הם מרגישים שם יתרון לעומת כל החדשים האלה שהגיעו ובאוביסיטי גדול מאוד, לא רוצים לעזור. והם צד שני, הם רוצים להוציא אותם מלמעלה, לא רוצים להשאיר אותם שם. למה זה? גם לא נוח בגלל הקבוצה הזאת. לא נוח שיש לך שלושה כאלה שנראים ככה בספורטאים כבר, אבל הם, תבינו את המקום שלהם של הילדים, הם שם מרגישים מדהים, הוא בשבילו, מאיפה אנשים מגיעים? מאיפה אנשים מגיעים? מאוד מרחוק, כי הקבוצה שלהם. זה עושה לה כל כך טוב, הוא מרגיש שם פתאום בצורה שלא נותנת בשום מקום אחר. אוקיי? והוא נשאר שם פעמים חודשים עד שבסוף איכשהו מצליחים לגרש אותו במחאות. אוקיי? אז זה קורה הרבה. גם אצלכם, באימון אישי כזה או אחר, והילדים לא יעזרו. ירד במשקל, הוא נראה כבר בסדר, והוא רוצה להמשיך עדיין בפעילות הזאת או אחרת. אוקיי?